מה המוטו שלי? הלקוח תמיד צודק. לפעמים כשמשעמם לי, אני מחליף את הרכבים לחברי קיבוץ ממזרח למערב. מה מרגש אותי? שהקהל יוצא לפני הריקוד של נחמה. אויש, פנים מובחות של ילד בן 16, כשהוא בא לבקש קונדומים, מקסים. צודק! מרגש אותי לדעת שבזכות הרגילי החירום שלנו, חברי מגד מיכאל יכולים להרגיש בטוחים ושלמים. עוד משהו? אני רוצה לאחל ש... הלו שלום, מדברת מרלן. אני מאחל לכיתת חלת שלא תקבלו רכב עם שערות של כלב או ריח של סיגריות. זהו. למה? בחג מחזור? עד שאתם לא מגדילים את הבמה, אל תדבר איתי בחורצ'יק. אני מאחל לכיתת חלת שתמיד תישארו בקליטה. שלא תשכחו אף פעם לבוא עם כרטיס. שיגיעו ל-120. אויש, תעשו לי טובה. תהיו הורסים, ביצ'ז.